אבא, החתיך הזה. יש לי הפתעה בשבילך. מה עכשיו? מה זה? סתם מים. אוקיי. נראה לך? זה MD. מה את רוצה שנעשה עם זה? שנדחוף את זה לתוך. לא, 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 אין צורך, עזבי, עזבי, לא. ואתה מפחד? לא, לא, אני פשוט, עקרונית, את יודעת שאני, לא הילדים שלי פה. כן. זה לא הזמן הכי. יודעת, בקטה מולנו. נו, כן, נכון, פשוט. אתה יודע שבמצפה הימים מגישים גם צהריים? מצפה עם זה לכיפה, אבל פשוט. יאללה, בשבילי. כנרת, אני ילד גדול, אני. מה? כנרת, הילדים שלי פה, נו די, נו. מה יש לך? נו, הנכד שלי פה. מחליפים לך דם עד רגע, תראי אותך. טוב, אני אקח איזה שלוק קטן.